איזה כיף כשמגיע החג וכולם טורחים ומבשלים דברים טובים. אבל חשבתם לרגע על אלו שלא חוגגים? שאין להם מה לאכול? בימים אלו כולנו חייבים לעצור לרגע ולחשוב על אלו שאינם חוגגים. לא בגלל שהם לא רוצים לחגוג, אלא בגלל שאין להם את האפשרות לחגוג. אין להם את היכולת לשים אוכל על השולחן. לאותן משפחות, במקום שהחגים יהיו רגע של שמחה ואהבה, כזה שנותן המון כוחות ואופטימיות להמשך הדרך, החגים עבורן הם סיבה לדאגה. להן, רגע לפני החגים, מתכווצת הבטן, מאחר שאין להם את האפשרות לשים אוכל על השולחן, שלא לדבר על להזמין חברים או משפחה לארוחת החג. לצערנו, במציאות הישראלית של ימינו, זה קורה אפילו למשפחות שבהן שני ההורים עובדים. עמותת חג שמח רוצה לעשות להם חג שמח, והיא תוכל לעשות זאת רק בעזרתכם. ביחד נוכל לטוע בהם המון אהבה, כוחות ואופטימיות להמשך הדרך. בעזרתכם האדיבה נוכל להעניק למשפחות הנזקקות כרטיסי מזון. כרטיס זה הוא כסף לכל דבר ועניין, וניתן לעשות בו שימוש ברשתות המזון ללא כל התניות. הכרטיס חסום לרכישת מוצרי טבק ואלכוהול, ושומר על כבודו של מקבל הסיוע שיכול לרכוש את מוצרי המזון שהוא בדיוק צריך בזמן שמתאים לו. ועל הדרך אנחנו עושים גם טובה לסביבה. חברי העמותה נותנים מעצמם הכל בהתנדבות מלאה. מכל הלב. כן, 100% מהכסף שתעבירו יגיע למשפחות, כיוון שאצלנו הכל נעשה ב100% התנדבות. אנחנו שוקדים על איסוף התרומות תוך כדי ניהול חיי שגרה. אנחנו מאתרים משפחות נזקקות בעזרת מחלקות הרווחה של העיריות ומגיעים עד ביתם של המשפחות. נותנים להם את כרטיס המזון ומאחלים להם חג שמח באהבה גדולה, כך שמלוא התרומה מועבר למי שבאמת זקוק לכך. תרמו דרכנו עוד היום והצטרפו גם אתם לעשייה שכולה נתינה, כי לכל אחד ואחת מאיתנו מגיע לחגוג את החג בכבוד. לתרומה ולפרטים נוספים היכנסו לאתר שלנו www.חגשמח.org.